אסתר גייגר, שלום. שלום וברכה. מומחית לאימון, מרווקות לחתונה ובוגרת הקורס עומק הקשר. אני מבין אבל שלקורס הזה את הגעת אחרי כבר תקופה שאת עסק באימון, בשידוכים, תכף נגדיר אם זה שידוכים או לא. למה הגעת לקורס? אני חושבת הסיבה המרכזית זה בסוף מאמנת לחתונה, היא נמצאת לבד, אין את החדר מורות או בית ספר לאימון שאנחנו נמצאים שם ביחד, וחיפשתי את המקום הזה, באמת לשתף, להיות חלק ממשהו גדול. זהו הסיבה המרכזית. מבחינת הכלים, כלומר, כמו שאמרנו, כבר עסקת באימון, מה הרגש שהיה חסר לך, ואולי גם מה באמת הרגש שהקורס נתן לך? כן. אז קודם כל, באמת יש משהו בלחזור אפילו על אותם כלים ולהעמיק אותם, אבל בסוף יש לה לעומק הקשר איזושהי ייחודיות במקום של האימון הרגשי, במקום שלה לראות את המתאמנת כמשהו גדול, שאני מסתכלת עליה, שהיא מעליי אפילו, כאילו אני יכולה ללמוד ממנה, סך הכל אני פה בשביל לעזור וטיפה לכוון. אני חושבת שזה אולי הדבר הכי חזק שבאמת קיבלתי שם. ההסתכלות הזאת. עכשיו הזכרנו את המילה שידוכים ומיד עשית פרצוף. למה? כי מה ההבדל בעצם בין לשדך לבין לאמן? זה קטע, כי יש לי חלום ממש גדול לשדך. עוד לא זכיתי. ממש, אני לא יודעת איך עושים את זה. אני מעריצה את מי שעושה את זה. אימון זה משהו אחר לגמרי. אני לא עושה את החיבור. הן בעצמם מוצאות לעצמם את השידוכים. אני עוזרת להם להבין מה מונע מהם. להגיע להצעה הנכונה, לפתח אותה נכון, כל הדברים שבדרך. עכשיו, אנחנו אמרנו שאת עברת את הקורס, ספרי קצת על התוצאות מבחינתך, השימוש בכלים שקיבלת בקורס. כן, השימוש זה מיידית, כאילו איך שלמדתי, למחרת כבר שמתי את זה בקליניקה, כי זה דברים פרקטיים ממש, שוב, יש אפילו כלים שכבר למדתי, אבל יש משהו בהסתכלות השונה של עומק הקשר, בדיוקים הקטנים שעושים את ההבדל. אז ממש הרגשתי שכבר למחרת השתמשתי, כבר ראיתי שזה משפיע על בנות בצורה טובה. איך זה משפיע עלייך? איך זה משפיע עלייך? כשאת רואה את התוצאות האלה מול העיניים, זה בטח, כן. זה בטח מאוד מיוחד. זה מרגש. זה כיף. תמיד אתה רוצה להגיע לתוצאות יותר טובות, יותר מהר, וזה נורא מרגש, כן. אז מה את אומרת למי שצופה בנו עכשיו ומתלבטת, שומעת פה ושם את הפרסומים על עומק הקשר ומתלבטת? חד משמעית להגיע. זה הכלים, זה האווירה, זה הנתינה האינסופית של נחמה ושל הצוות. הסדר שזה עושה בראש, הביטחון שזה נותן, חד משמעית להגיע, זה מדהים. לסיום, מתוך העולם הזה של האימון, מה הטעות הנפוצה בעולם הזה? לאו דווקא שלמד בקורס, אבל בכלל, למה חשוב לך שאנשים יבינו כשהם נכנסים לעולם הזה של לנסות לעזור, לאמן, ללוות? כן. אני חושבת שאחת הטעויות של בכלל כל הסביבה, זה להגיד לבנות שהן בררניות. כאילו זה המקום הכי קל. לא התחתנת, כנראה את בררנית. ולפעמים גם בתור מאמנת אנחנו נופלים למקום הזה. כאילו, לא התחתנת זה אומר שאת בררנית, ובדרך כלל זה לא שם. בדרך כלל זה אפילו ההפך. צריך להיות בררניות, על הדברים הנכונים כמובן, אבל זה משהו שגם הרבה פעמים מאוד מבלבל את הבנות, שכולם אומרים להם, את בררנית, את בררנית. הרבה פעמים משהו תקוע, שהדבר שתקוע הוא משהו יותר עמוק, לא רק העניין הזה של הבררנות. אז נרשמת לקורס, היית מרוצה ממה שפגשת שם? כן, תראה, את האמת שבהתחלה נכנסתי עם חששות שבסוף יש לי ידע. כאילו, מה כבר יחדשו לי, מה ייתנו, ו... הרגשתי שבכל מפגש מתחדשים לי דברים, מתחדשים לי עומקים, וגם באמת בתחושה שבעצם נתנו לי כל פעם יותר ממה שהבטיחו. יותר הדרכות, יותר יחס, הפתעות לאורך הדרך, היה מדהים. יותר עמוק, עמוק בעומק הקשר. אסתר גייגר, מומחית לאימון מרווקות לחתונה, תודה רבה. תודה רבה לכם.